בעיירה הקטנה ניו לונדון שבמדינת קונטיקט בארצות הברית נאבקים ביניהם שלושה רבנים על הזכות לקבוע מיהו יהודי ומהי תמצית היהדות. הרב הרפורמי פיטר נובל שבבית הכנסת שלו מתפללים בצורה מאוד בלתי מקובלת. הרב הקונסרבטיבי אהרון פרלשטיין, המשתתף בערב משחקי מזל ורולטה, ערב לס וגאס מיוחד, הנערך בבניין בית הכנסת עצמו, ושהכנסותיו קודש למימון הקמתו של הבניין. והרב האורתודוקסי, ארווין פרייס, המתפלל בדבקות מסורתית ובסגנון הישן, כאשר קהל המתפללים המופיע לתפילה הזקן, בית הכנסת ריק למחצה, ופניהם התמימות של שלושה ילדים נבוכים מציגים לדברי הרב פרייס בכל החריפות את שאלת עתידה ועצם קיומה של הקהילה היהודית הקטנה באותו מקום מרוחק הקרוי ניו לונדון, קונטיקט. המגדלור הינו מסימני ההיכר האופייניים לניו לונדון, השוכנת לחוף האוקיינוס האטלנטי. להוציא כמה טיילים בודדים שיצאו לשאוף את רוח הים לעת ערב, אך מעט רומנטיקה שרויה על העיירה הזאת. משום מה היה נדמה למבקר הישראלי במקום כי ערב שבת מורגש ברחובותיה של ניו לונדון. הרחובות נתרוקנו והלכו עם רדת הערב, ואנשים הסתגרו בבתיהם. אישה הדליקה נרות של שבת. יש מקומות מרוחקים שנדמה לך כי שורה עליהם אווירה של שבת, למרות העובדה הברורה כי היהודים הינם רק 10% מכלל תושביה של העיר. ניו לונדון מרוחקת מניו יורק מהלך 4 שעות נסיעה. מספר התושבים בה 50,000. 5,000 היהודים שבעיר, כ-1,000 משפחות, עמידים רובם ככולם. את פרנסתם הם מוצאים שם, מעבר למפרץ. בעיר גרוטון הסמוכה. חלקם מועסק בבית החרושת הפרמצויטי הגדול, חלקם במפעל הזה שאנו רואים ממרחק. יותר מזה לא ניתן להתקרב. כאן מייצרים את הצוללת הגרעינית הידועה פולאריס עבור הצי האמריקני. הינדה פרוקש, ארוכת השיער, ניצבת לפני ארון הקודש ומקדשת על היין. ובהדלקת נרות בבית הכנסת לאחר חשיכה, מקבלת הקהילה הרפורמית בניו לונדון את השבת. אשר קידשנו במצוותיו בציוון, להדר דר של שבת. יום שישי בערב הוא היום היחיד שבו מתקבץ הציבור הרפורמי לתפילה. אין תפילה בשבת, אלא בערב שבת בלבד. הסיבה, צירוף של נוחיות ומקריות. הקהל רובו צעירים מבקשי נתיב המחפשים לעצמם דרך פרטית, אישית, אל הדת, אל הקהילה, אל מערכת הערכים שמשתקפת בתפילותיה של קבוצה מצומצמת זו. ברכו את אדוני המבורך. המבקר מישראל רואה אומנם חלקים בתפילה המוכרים לו יפה, אם כי העוברים לפני התיבה אינם דווקא שליחי ציבור במובן המקובל, ורוב המתפללים, כולל הרב, אינם חובשים כיפה לראשם בעת התפילה. לאחר ברכו את אדוני המבורך, קריאת שמע. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני. See you.
למעשה מנוהלת התפילה הערב על ידי קבוצת הצעירים שהם תשתית הקהילה הרפורמית, והיא דומה יותר מכל למסכת דתית חילונית, כתובה ומוגשת בידי החבורה. ובתור שכזאת כוללת תפילת ערב שבת, שירים עבריים בליווי גיטרה. Between thine eyes, thou shalt write them on the doorposts of thy house. צעירים אלה באו לכאן לא רק לתפילת ערב שבת, אלא למה שקרוי שול אין, על משקל סיט אין. מצוידים בשקי שינה, קפה ומזון, יבלו בבית הכנסת עד אור הבוקר, בשיחות ובוויכוחים בנושאים המטרידים אותם, החל מווטרגייט וחלה בשאלת קשריהם לישראל. חולין וקודש משמשים כאן בעיר רוביה, כך גם התפילה. על כן לא ייפלא אם לתפילה מצורף קטע סטירי על בריאת העולם. And the destructive spirit of man had been hovering over the face of the waters. And man said, let me have power over the earth. And it was so. על כן לא ייפלא אם חלק מהמסכת הוא קטעים מתוך רב מחר בשם השחף, או ג'ונתן ליבינגסטון סיגל, שהוא להיט ספרותי בימים אלה, משל על בעל כנף השואף לחופש. מה נעדרים שמך, אומר השחף המתרומם אל על, מה ומי אני לעומת הכוכבים הנוצצים במרום. הידי התפילה הרפורמית שאותה הוא רואה ככפירה בעיקר, מגיעים מן הסתם לאוזניו של הרב פרייס, ראש הזרם האורתודוקסי בניו לונדון, שעה שברחוב הסמוך הוא עושה דרכו בבוקר יום א', לבית הכנסת הצנוע והדל של קהילתו, קהילת אהבת חסד. דיברך ירוסי ויאמוך מהרוסי והחי יכון ובימי יכון ובחי את רבי ססואל באגו לא או בזמן קוריב עם רומאין יהי שמי רב ומבורך ללמור ממאי ויספורך וישתבח ויספועה וישרמה וישנעשי ויסהדור ויסהלה ויסהלו לשמי לקודש בריחו. יהודים פשוטים מתקבצים בשעת בוקר מוקדמת. לישראלי המצוי המראה מוכר. ואימרו אומן. אין כאן ניסיונות חדשניים ומהפכניים בתפילה. הפולחן ישן, הכללים נוקשים, ההלכה מדאורייתא. רוב המתפללים הם זקנים שמוצאם ממזרח אירופה, בני הדור הישן. הרב פרייס מודה בכאב שהדור פוחת והולך, כי מספר הצעירים בקהילתו אפסי, כי אותה תפילה, אדוקה ודבוקה להלכה, כי שמירה קפדנית על המצוות אינם מדברים לליבו של הדור הצעיר. נותרים הזקנים ההולכים וגובעים, והצעירים מבקשים לעצמם שפה אחרת ומילים אחרות בתפילה. בחלקם הם נוטשים אותו והולכים לבקש את מזונם הרוחני והמוסרי במקום אחר, ולא אחת אצל הרב נובל הרפורמי. איש הפשרות בניו לונדון הוא הרב הקונסרבטיבי אהרון פרלשטיין. הוא פותח את הטלוויזיה בשבת בביתו, למען הילדים הוא אומר, אך אינו מרשה לנו לצלם זאת. הוא מקפיד על כשרות ועל דיני אישות הקפדה יתרה, אך לבית הכנסת, לתפילת שבת, הוא נוסע במכוניתו, עם אשתו ועם ילדיו. מוטב שיבואו לבית הכנסת במכונית בשבת, ובלבד שיבואו להתפלל, אומר פרלשטיין, כשהוא מזכיר שקונסרבטיבי משמעו שימור הדת ככל האפשר.
הציבור הקונסרבטיבי מגיע כולו במכוניות לבית הכנסת בשבת. חובשים כובע או כיפה ונכנסים להתפלל. ואין רואים בחיזיון הזה משהו יוצא דופן. ברוך אתה אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו אלוהינו. ואולם התפילה צולמה ביום חול, שכן בשבת אין מרשים להכניס מצלמות. התפילה היא המסורתית בשיפוצים קלים. האוגב מלווה את החזן בתפילתו. גברים ונשים מתפללים בצוותא. העדה השמרנית קונסרבטיבית הינה הגדולה בין שלושת זרמי היהדות בניו לונדון. מכלל 1,000 משפחות יהודיות, רק מחציתן, 500, קשורות לבית כנסת כלשהו בעיירה. למחצית יהודיה של ניו לונדון, 500 משפחות, אין כל קשר למוסדות או לחיים יהודיים כלשהם. הדבר החמור ביותר, אומר הרב פרלשטיין, הוא לא שאלת מיהו יהודי, מי שייך לאיזה בית כנסת, אלא העובדה כי מחצית יהודיה של ניו לונדון אינם קשורים בשום צורה ליהדות, לשום בית כנסת, לשום מרכז יהודי. מתוך 500 המשפחות הקשורות לבתי הכנסת, 250 רשומים כאן, בבית כנסת זה, הקונסרבטיבי. הקמת הבניין המפואר עלתה מיליון דולר. על קירותיו יצירות אומנות יקרות ערך. בחללו של האולם תנאי אקוסטיקה משוכללים, אשר לדאבון לב אינם באים לכלל מיצוי מלא, בשל העובדה כי אולם התפילה ריק למחצה רובו של הזמן. גם מכאן בורחים הצעירים, לפחות אינם ססים לבוא, בשל מה שחלק מהם מכנה ריקנות רוחנית וחוסר תוכן דתי של ממש. אכן, המגיע לבית הכנסת במוצאי שבת, לאולם הסמוך לבית התפילה, מבין מה פשר טענה זו. Coming out, looking for a 10. Watch your hands. And we have an 8. Easy 8. Looking for a 10. Any more hard 10s? Hard 10s. בהזמנות והלוחות המודעות הוזמן הציבור הקונסרבטיבי לערב לס וגאס, שהכנסותיו קודש לכיסוי הגרעון בהקמת בית הכנסת, שעלתה כידוע מיליון דולר. אכן ערב קוביה, קלפים ורולטה. הכל מקצועי, ממש כמו בלס וגאס. חשוב לציין כי הדברים אינם מתרחשים בתוך אולם התפילה, אלא באולם סמוך. בית כנסת מכל זרם בארצות הברית הינו מרכז קהילתי, ולא רק מקום תפילה. ועל כן משמש בית הכנסת הזה מקום מפגש חברתי, שבו נעשים עסקים, ומרכז לבילוי נעים, מזון ומשקה, ואווירה נאותה. השלט ושיננתם לבניך הנשקף מעל למשחקים מטריד מעט. אדם מישראל עשוי שיחרד למראה משחקי קוביה מאורגנים בבית התפילה, ונשיא בית הכנסת הקונסרבטיבי מבקש להסביר כי בדלית ברירה מקיימים ערב כזה דווקא כאן. There is opposition, of course. There are many members of our congregation who feel that we shouldn't engage in gambling, but we have no choice. We simply have no choice. We have to cover our expenses, and this is the only way we can cover our deficit. הקונסרבטיבים בניו לונדון הם הסלטה והשמנה, בעלי הממון, עשירי העיר, העסקונה המנהלת ביד רמה את עסקי בית הכנסת. כאן נחתכים דברים בשיחות מפה לאוזן, באינטריגות קטנות, כאן שולט המעמד הבינוני והנובוריש. וכאן אתה מקבל תמונה מהחיזיון הכאוב, עליבה דכולם, של נישואי התערובת בארצות הברית. כ-40-50% מיהודיה של אמריקה נישאו בעשר השנים האחרונות ללא יהודים בנישואי תערובת. No, I'm not. I'm nothing. I believe in everything. I believe in all gods. I believe in all religions. I think they're all good. And I think we pray to God. It could be anybody. Anybody's religion.
I go to her church, the Greek church, any church. No, I am not Jewish. I am הדת נתפסת כאן כמכלול של ערכים ליברליים, הומניסטיים, דתיים. אם אתה מוסרי, אוהב הזולת, החופש והיושר, הרי אתה בעצם אדם דתי. וההבדל בין יהודים לשאינם יהודים בלתי מורגש. על כן מביטים על נישואי התערובת ועל הנושא הדתי בדרך הליברלית ביותר. I think it's a wonderful thing. I think that's the way it should be. And the fact that Bethel here in New London have people come to some of their social affairs where people of all denominations come, it's part of our country, part of being a part of a democracy. I think it's a wonderful thing, and I think that's the way it should be. Welcome her as much as we welcome a Jewish woman, as much as we welcome anyone. I have never really been that orthodox where I observed Yom Kippur as readily as most Jews do. But I think she understands, and she understands that I have certain responsibilities to my religion, and she respects those as well as I respect the ones that she has for her religion, whatever it might be. In her case, she was a Catholic, and she doesn't practice Catholicism, but it has nothing to do with the fact that she's married to a Jewish individual. I believe what's inside me is more important, everyday living. That is important. That's religion to me, what's inside. I could believe in anything. I could believe in exorcism. I could believe in there's somebody living on another planet. Why couldn't I believe in Jesus Christ? I mean, I don't believe to a point where it's important, but I don't disbelieve. Let me put it that way. You know, it's not a great part of my life that I have to believe, but I don't disbelieve in anything. Like, in your religion, I could believe anything is true. We read your part of the Bible. We read that, and I think it's beautiful. Any one, very nice. Well, there's a good one for you. One other cup. Yeah, but make it little. אחד האנשים הכואבים זאת הינו הרב בכבודו ובעצמו, רבי אהרון פרלשטיין, המשתתף בחדווה במשחקי הקוביה בערב לס וגאס. אתה נוכח לדעת שלא הוא מנהל את העסקים בבית הכנסת, ולא הוא הרואה הרוחני של הקהילה הקונסרבטיבית, אלא העסקונה העשירה ורבת הכוח. I think that my commitment to the Jewish people is very much a conservative movement kind of commitment, where we say that our approach to Jewish life is not all or nothing, but rather that people do as much as they can, and it's the responsibility of the rabbi to try to teach them to do more. Well, I try to apply that to my own life as well, where I observe some traditions. I always try to add more traditions to my life, and I tried to teach that to my community as well. Ve khulam mi kablim aleihem el mal khoshmaim ze mi ze bi sufa bi ra u bi nimo ki du shok khulam ki ehad oinim ve oimerim be ira kudaish kudaish lo yoter me asher bi kce harkhov akhmar ra ba merkhak mikan el bet hakneset ha ortodoksi ha mazkir kol kakh et bet ha midrash ha yashan she ba gola u le ma'aseh ha re u bidyuk sarid le ma she haya. אין כאן חידושים, הכל צועד בתלם, צו לצו, קו לקו. הכל על פי ההלכה. רבי ארווין פרייס הינו כפדן שבכפדנים, וליבו כבד עליו מה יעלה בגורל הקהילה היהודית בעתיד. Well, I would be telling you less than the truth if I said I wasn't worried. I'm very, very worried. Now, again, I'm not familiar with all of American Jewry. I speak for New London. I notice a tremendous blindness on the part of many people to see what is going on about them. In the area of giving children a Jewish education, I am still appalled by the fact that out of roughly 1,000 families in the area, of course not all of them have young children, but obviously there are a lot of children, only 19 or 20 children, which would represent maybe 13 families, even see the need for their children to receive maximum Jewish education in what we in America call Hebrew day school or yeshiva ktana. I really don't know. I know that right now, on a Shabbos morning, the only children who come are the children who attend the day schools. But the problem is they may not stay in New London. And unless there is an influx of like-minded parents who will reinvigorate the congregation will obviously keep growing older and ultimately will all retire. Unfortunately, they'll just disappear. Beit Yaakov lechuven elcha, lechuven elcha be'or Adonai. O house of Jacob,
Let us walk in the light of the Lord. Shema Yisrael. השאלה הדתית, האמונה, סבור הרב הרפורמי נובל, אינה מסורה בידי כוח טרנסצדנטי, עליון, עיוור, שקפה על העם הלכה ודוגמות נוקשות. The service was extremely important and meaningful to me. הרב נובל הינו אינטלקטואל צעיר, מרצה לפילוסופיה בקולג' סמוך, רדיקל, חצי ביטניק, אדם עם קריזמה מסוימת, המוכן לניסיונות נועזים וחדשניים בפולחן התפילה, כשהוא נותן בידי הצעירים להכין בעצמם את פרקי הקריאה והזמר. עם כל החידושים, הגרעין הקבוע בתפילת ערב שבת כאן, הינו עדיין הקריאה בתורה. הינדה פרוקש, שקודם לכן זימרה על השחף ג'ונתן ליבינגסטון סיגל, אומרת אתה בנגינה, כחזן, ברכו את אדוני המבורך. אשר בחר בנו מכל העמים, ונתן לנו את תורתו, ברוך אתה אדוני, נותן התורה. ויקהל העם על אהרון, ויאמרו אליו, קום, קום, עשה לנו אלוהים, ויגשו שלמים, וישב העם לאכול, ושתו ויקומו לצחק. לבני ישראל עם כרובו. אנו מודים ומשתחווים עם גיטרה ביד. וסיום התפילה מוכר לכם ודאי, אך לאו דווקא כנוסח תפילה בבית הכנסת. Shana.